שלום כולם, כאן בועז, ניה פיילר, אני כאן עם המסר, האסטרולוגי השבועי, השבוע שבין ה-16 ל-23 במאי 2020. אני יודע שלא היה לכם סרטונים כמה ימים, לא נורא, קודם כל לא נורא, זה רק מסיבות טובות, בגלל שאני הייתי כל כך עסוקה, הרבה עבודה, טוב וזה נהדר, ועם הורות מהילדה שלי, ופשוט לא היה לי את האופציה הרגילה עד שהיא לא חזרה למערכת החינוך להתעסק בסרטונים אותו דבר. אני אתכם לא זונה אחת כמובן, וזה טוב שאתם לא תצפו למשמע דבריי ותגידו מה יקרה אם לא יהיה לנו את בועז ניה לכמה ימים. מה יקרה? כלום לא יקרה. אין יותר מנהיגות ומנהיגים, אין מובילות ומובילים. יש שחרור עצמי. יש חיפוש פנימי. יש חיבור ישיר. אתם לא צריכים את הפירוקסי הזה יותר. אתם לא צריכות אותו יותר. יש לכם אינסרט. הגיע איתכם כשהתחלתם לנשום. חברו אליו, אליה, אליהם, אל עצמכם, התחברו, לא אליי. גם אליי, גם אל אחרות, גם אל אחרים, גם אל עצמכם, אל כולם תתחברו. אבל קודם כל אל עצמכם. זה היה שלנו השבוע בשמיים. קודם כל המחירים שלי עדיין ב-40% הנחה. אם תמשיך לי עבודה ככה, אני לא רוצה להעלות את המחירים. טוב לי להשאיר אותם ב-40% הנחה. אין לי בעיה לעבוד יותר, אין לי בעיה ללמד יותר אנשים, אין לי בעיה לעשות יותר ייעוצים. אם זה מה שזה אומר, להיות יותר נגישה לאנשים, אני מוכנה. בשמחה, ביראת קודש. אז אני בינתיים לא מעלה מחירים, חברות וחברים. שתדעו. עולם אחר הוא אפשרי. והיום אנחנו גם מדבר על זה, השבוע הקרוב, נכון, אנחנו בנסיגת ונוס, התחילה נסיגת ונוס, שהיא בדרך כלל זמן שבו דווקא כסף, נושאים כמו כסף ומערכות יחסים, הרבה יותר רגישות. ועם זאת, הנסיגת ונוס הזאת, במזל תאומים, היא זמן לעשות דברים אחרת. ומי שתעשה דברים אחרת, כלומר לא תפסיק מעשייה, תעשה. אבל תעשה דברים אחרת, תרוויח עכשיו. והירח החדש שמגיע אלינו בסוף השבוע הקרוב, הוא ירח חדש שמבקש את זה, מבקש את הבנייה המחודשת, המעודכנת, של הניווט שלנו בחברה, של העסקים שלנו, אחד עם השנייה, של המחשבות שלנו, של הדיבורים שאנחנו מדברות. ומי שלא תעשה את זה, יכולה לחוות עכשיו במכה בבטן. הרגשה שהטוב והנוח שהיה טרום הקורונה לא שב. שהעולם השתנה ולא יהיה עוד אותו הדבר. הדכדוך, הדיפרסיביות הזאת, המלנכוליה הזאת, היא חלק מה... אפשר לומר, האבל. על המוות של הישן שקומל, על שצריך להשתנות. אבל יש פה גם המון אפשרות לייצר את הדברים באופן יותר הרמוני, יותר נכון, יותר מאוזן, יותר צודק, עם יותר אהבה. ואנחנו יכולות להרוויח מזה עכשיו. אז בואו נדבר איך זה נופל לתוך הימים. קודם כל, ימים מוצלחים במיוחד לעסקים. כן, בתוך נסיגת ונוס, ימים מוצלחים במיוחד לעסקים, לפתיחה של מזל, להימור וגדילה והתרחבות. כמובן, הימור שהוא מחושב, לא מעבר ליכולות, לא over the top, לא מעל הפופיק. לא לקפוץ מעל הפופיק! הם ה-16 וה-17 וגם ה-18.
יש משולש בין השמש לצדק, ומשושה בין השמש לירח, ועוד מלא משושים בין הירח לשבתאי שאחראי על קריירה, וגם לפלוטו שאחראי על טרנספורמציות, ואחר כך גם למרקורי שאחראי על עסקים, ואחר כך גם לוונוס שנמצאת בנסיגה. וממש ממשיך איתנו עד הבוקר של ה-19. דווקא ב-19 עצמם, להיזהר מאובססיה, להיזהר מהגזמות, להיזהר להיות יותר מדי חדורי מטרה, ולהרפות קצת, להרפות ביום שלישי ה-19 לחודש. יום רביעי ה-20 לחודש, השמש נכנסת למזל תאומים, הקצב מתגבר, הופך להיות מהיר יותר, הצורך בעדכון, באינפורמציה חדשה, בלמידה חדשה מתגבר, הצורך בחברתיות מתגבר, וזה יום עם הרבה מאוד שינויים, ה-20 לחודש. גם ה-21 וה-22 הם ימים מאוד חזקים. ימים חזקים כי קודם כל ה-22 הוא יום של ירח חדש, תזכרו תמיד לפני ירח חדש ואחרי ירח חדש, ובזמן הירח החדש, ימים של החתמה אנרגטית שהולכות איתנו, הולכים איתנו לאורך כל המחזור הירחי של 29.5 ימים. אבל אם אני עצבנית, אם אני כועס, בזמן הזה של היום לפני, יום אחרי, בזמן, זה ילך איתי קדימה לאורך המחזור הזה. אם אני דוחף קדימה, אני כל החודש לדחוף קדימה. אם אני מאושר ומסופק, כל החודש אני אהיה מאושר ומסופק. וגם רואים את זה בשעות. אם בתחילת הזמן הייתי עצבני ואחר כך הכל היה בסדר, תחילת החודש יהיה כזה ואחר כך זה יהיה בסדר. זה ממש מדהים איך שזה עובד, שימו לב לזה. אז היום לפני ה-21 ונוס עושה, יש שם הצמדות בין ונוס למרקורי, כוכב התקשורת וכוכב מערכות היחסים והאהבה והסיפוק, והם עושים מרובה לנפטון. זה כבר זמן שהרבה פחות טוב להחליט החלטות. זה זמן שהתקשורת בו אמורה להיות יותר רגשית, יותר יצירתית, יותר רוחנית. ושטוב להקשיב. טוב להקשיב, זה זמן שנתון יותר לטעויות. לכן הייתי רוצה שבזמן הזה, שהוא יכול להיות יותר נאיבי ויותר רומנטי, תעסקו בדברים יותר אישיים, בלחלום גם כן, בלעשות ויזואליזציה, בלמשוך מהאתר ומהרוח אל תוך העולם הגשמי את החזון הזה שלכם, אבל להתחיל להניח אותו בעולם הזה באופן פרקטי, הדרגתי, קטן, מחושב, מקצועי. יש משולש בין השמש לשבתאי ביום הזה, וזה ממש על הירח החדש, כלומר הירח החדש הזה הוא במשולש לשבתאי. כל החודש הזה יהיה טוב ליצירה של בסיס מחודש בקריירה שלנו. מי שלא ישתנה ויתעדכן, יסבול. מי שיעשה דברים אחרת באופן שונה, אחר המעודכן, ירוויח. That simple. 23 לחודש, יום שבת, יום קצת עצבני. לא לתת לנרבים שלנו להכריע אותנו, תרגירו. אז כל מי שרוצה להצטרף לקבוצה, יש קבוצת מתקדמות חדשה שמחפשת מי שתצטרף, אז מי שרוצה להודיע לי במיידי, וגם קבוצות מתחילות, קריאות אישיות, כל מה שאתם צריכות לפנות אליי, יש פרטים בסוף הסרטון, שנחיה הרבה ונשגשג, להתראות.